אנחנו נמצאים בעיצומו של יום תשעה באב. כל רודפיה השיגוה בין המצרים, אבל הדבר החזק ביותר זה החורבן של ירושלים. ידוע שעם ישראל היה בכניסה לארץ ישראל ביום כ"ט בסיוון. היה אמור להיגאל. היהודים ביקשו לדעת אם כדאי להיכנס או לא כדאי להיכנס לארץ ישראל. אמר להם, שלח לך, משה רבנו, לדעתך, אולי מרגל אחד, לא, כל שבט רוצה את המרגל שלו. עלו זה בנגב, וריתם את ההר, תראו מה קורה בארץ. היש בעץ, עם עין. הם עולים בארץ ישראל, הם יוצאים בליל תשעה באב. אחרי 40 יום, מכ"ט בסיוון, זה ליל תשעה באב. זה היה אמור להיות יום הגאולה של עם ישראל. זה היה אמור להיות יום הנחמה של עם ישראל, אבל פספסנו את זה. ובאותו לילה התחלנו לבכות ואמרנו, מי ייתן מותנו במדבר? אמרנו, ניתן הראש נשוב אל מצרים. בכינו בליל תשעה באב, לא רוצים להיכנס לארץ. אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אתם לא רוצים להיכנס לארץ? כל הצרות שיהיו לכם יהיו בין י"ז תמוז תשעה באב. כך היה חורבן בית ראשון, כך היה חורבן בית שני, כך היה חורבן ביתר ב-132, כך היה גירוש יהודי ספרד ב-1492, וגם בדור שלנו, גם בתקופה שלנו, בין י"ז תמוז תשעה באב, אם אנחנו עוברים את התקופה הזו בשלום, צריך לנשום עמוק ולעשות סעודת הודיה. הרבה צרות גם בדור האחרון היו בין י"ז תמוז תשעה באב. למה התחלתי בזה? כמו שפספסנו את הגאולה ביום תשעה באב, אפשר גם לקבל את הגאולה ביום תשעה באב. אני רוצה להמשיך עם מה שהרב הקודם דיבר. ודאי שהעם ישראל, אני אומר את זה בכאב, יש לו מנגנון להשמדה עצמית. אנחנו עושים שטויות. מה זה עושים שטויות? לא חסרנו שום דבר. הגמרא מספרת במסכת כתובות בדף סמך וב, שרבן יוחנן בן זכאי יוצא מירושלים. היה קשה מאוד. רבן יוחנן בן זכאי לחם בשביל לשמור על ירושלים בכל הכוח שלו. הוא היה מדבר עם אנשי הצבא ואומר להם, דחוף תתקנו את המעשים שלכם, משמיים לא מסתיים מילתא. הם היו מתגאים בכוחי ועוצם ידי, הנה אנחנו חזקים וחזקים, מתאמנים כל יום וכל הלילה. אמר להם, זה לא יעזור לכם. ילד עם אבן יכול לעצור טנק שלם. ילד קטן בן 13 יכול לבוא עם אייפון, לצלם איזה מ"פ בגולני בחברון, לתת לו סטירה, והוא לא יעשה לו כלום. אין לכם סייעתא דשמיא. אתם חזקים, אתם ממתנים, בואו נראה אתכם עושים סדר בלוד. אתם לא מסתדרים בכלל. אמר להם רבן יוחנן בן זכאי, משמיים לא מסתיים מילתא. ושראו את זה אנשי הצבא, ראו גם של עם ישראל, מקשיב לרבי יוחנן בן זכאי. ידוע גמרא, ואני אחזור עליה, שהיו אנשים צדיקים בירושלים. ביניהם היו עשירים, שהיה אכפת להם מאנשים נזקקים, לא היו מסתכלים רק על עצמם. מקדימון בן גוריון, בן ציצית הקסת, כלבה סבוע, הם תרמו הנגרים, מחסנים, 21 יום של מים, של עצים, של שמן, של מלח, של חיטים. אין מה לחשוש, ירושלים לא תיפול. עד כדי כך שהרומאים רצו לחזור לאיטליה. היו אומרים, אנחנו ניצחנו את כל העולם חוץ מישראל. אבל אז מחסני התבואה נשרפו על ידי הבריונים. והתחיל רעב נורא בירושלים. רעב שאנחנו לא מבינים מה זה רעב. ברוך השם. זה אדם שצם, ובסוף הצום אומרים לו, יופי, עכשיו תצום עוד צום. עכשיו תצום עוד צום. עכשיו תצום עוד צום. עכשיו תצום עוד צום, עכשיו גם תעבוד עבודת פרך. אדם כזה, הוא מנסה לאכול כל מה שזז. בירושלים היינו נלחמים על נבלת עכבר, נבלת סוס, מרוב רעב. רעב נורא. מזה רעב, לוחמי רשף. היו אוכלים בשר אדם, בשר חי, מרוב רעב. רבי יוחנן בן זכאי יוצא מהחומות של ירושלים. עומדת הגמרא בכתובות, ורואה ערבי אחד, שמח וטוב לב, אפנדי, מבסוט,
אוכל פרנה, יושב על החמור שלו. עכשיו, כל הדמויות שהסתובבו מחוץ לירושלים, זה לא הדמויות של יהודים. למה יהודים היו מתחבאים בתוך נקיקי הסלעים, בתוך מערות, מערות קומראן, במצדה, בכל מיני מקומות, בכל מיני פינות. יהרגו אותם. רואה את הערבי הזה, שמאחריו הולכת יהודיה, לא הולכת, שוכבת על הרצפה, מטורפת, אוכלת גללים של החמור שלו. אובססיה, אוספת את הגללים האלה, מלקקת, מלקטת שעורים שהיו בתוך הגללים. והוא כמובן, בן אדם טוב, מרשה לה ללכת מאחריו. במקום לתת לה אוכל לאכול, עשיר אתה. תן לה לאכול, תן לה לשתות, אבל נתן לה אישור לאכול את הגללים של החמור שלו. החמור אוכל קש שלם, תבואה שלמה, אוכל חציר, אוכל שיבולים שלמות, מלאות בשעורים וחיטים. אבל היהודיה צריכה לאכול את מה שהתעכל במעיים של החמור הזה. רבי יוחנן בן זכאי רואה את הבחורה הזאת, ואני רוצה לקרוא לכם בפנים, כיוון שראתה אותו, נתעטפה בסערה ועמדה לפניו ואמרה לו, רבי פרנסני. שהיא רואה שהדמות שהולכת זה לא אויב, זה רב יהודי, וזה דבר מאוד מוזר, יהודים לא הלכו ככה. מיד נתעטפה בסערה, היא נזכרה שיש את איש, היא נזכרה שהיא יהודייה, היא נזכרה שהאוכל הזה העביר אותה על דעתה. עמדה לפניו ואמרה לו, הרב, תן לי משהו לאכול. כמובן רבי יוחנן הביא לה כל מה שהיה לו לתת לה. חזר לה טיפה אור לפנים. אמר לה רבי יוחנן, ביתי, בת מי את? את מוכרת לי, איך קוראים לך? אמרה לו, אני ביתו של נקדימון בן גוריון. המולטי מיליונר מירושלים, זיכרונו לברכה. העשיר הזה. הוא שאל אותה, איפה הכסף שלך, איפה הכסף שלו, של אבא שלך, של חמיך. אומר לתלמידים שלי, זכורני שכתבתי על כתובתה, חתמתי על כתובתה. 1,000 דינרי זהב. מבית אביה, אבא שלה מביא לה נידוניה 1,000 דינרי זהב. כמה זה דינר זהב? 10,000 שקל, 20,000 שקל? 1,000 זה 1,000 כפול 1,000 זה מיליון. מיליון כפול 20,000 שקל זה 20 מיליארד. 20 מיליארד מאבא שלה ו-20 מיליארד מחמיה. אני הייתי בחתונה שלה, אומר התלמידים שלה. בהיותי מרן הראשון לציון, רבה של ירושלים ורבה של ישראל, אני עשיתי חתונות לאנשים החשובים בישראל. אני חיתנתי אותה. היא עכשיו אוכלת גללים של חמורים, של ערבים. היא הייתה מיליארדרית. בחר רבי יוחנן בן זכאי ואמר, אשריכם ישראל, בזמן שעושים רצונו של מקום, אין כל אומה ולשון שולטת בכם, ובזמן שאין עושים רצונו של מקום, מוסריכם הקדוש ברוך הוא ביד אומה שפלה, ולא סתם ביד אומה שפלה, ביד בהמתם של אומה שפלה, הבהמה של אותו ערבי. למה אתה אומר אשריכם ישראל? אוי לישראל, וי לישראל, תראו לאן הגענו. אומר רבי יוחנן, לא אשריכם ישראל. כי משיא ההשפלה, אתם יכולים להגיע לשיא הגובה שיכול להיות. אומר, אשריכם ישראל, כי הצ'ק פתוח נמצא אצלכם בכיס. ירמיה הנביא מסיים את מגילת איכה, אשיבנו השם אליך ונשוב, אחדש שמנו כקדם, תחזרו בתשובה, בשנייה אחת אני בונה את בית המקדש. היום אם בקולו תשמעו. וכמה אלוקים מאותת לנו, וכמה אלוקים מדבר איתנו. השנה הזו במיוחד, השנים האחרונות. אני הייתי במירון. אני יצאתי לפני שהיה אסון. אבל זה, אפשר לתפוס את זה בשכל. חשבתי שאחרי האסון יעצר החיים. אנשים התעוררו בתשובה, כי ביום של רבי שמעון, אתם יודעים מה זה 45 אנשים? 45 אנשים זה בור ירי. זה בור ירי. זה בית כנסת שלהם. אני מעניין אותי מה היה לא בל"ג בעומר, מה היה בל"ב בעומר.
מה היה שם בפמליה של מעלה, בבית דין של מעלה? שם בחרו את הקדושים, את התאורים, הוא הולך לישיבה של רב שמעון. הוא הולך לישיבה של רב שמעון. הוא יגיע לישיבה של רב שמעון. הוא נמצא בכלל בקנדה, אין בעיה, עד מחר הוא יהיה בישיבה של רב שמעון. נעשה אדם נאמר בעבורך. שקדוש ברוך הוא ברא את העולם ואמר אני אעשה אדם, אדם אחד שווה רב שמעון. אדם בגימטריה זה 45. מה השם שואל ממך 45? גם גאולה בגימטריה, אומר תלמיד חכם פה גאולה 45. רב שמעון בר יוחאי. קרלין. נפילה ברחבל. נפילה של הקורונה שנפלה עלינו. נפילה במיאמי. נפילה של רקטות בשומר החומות. באו לשרוף אנשים חיים בתוך הבית שלהם. שרפו 5 בתי כנסת. כל הדברים האלה, אין מקרה בעולם. מקרה זה אותיות רק מהשם או השם רקם, תוכנית אלוקית. זה השפה שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. מה המטרה של השפה הזאת? שנסתכל עיניים למעלה, ריבונו של עולם, למה זה קרה לנו? יש משל למה הדבר דומה? משל לבן אדם, היה צריך הלוואה כמה עשרות אלפי דולרים. אמרו לי, יש איזו חברה באזריאלי, שם תוכל להלוות את הכסף. אומר, מה אני צריך לכסף? תביא צ'קים בנקאים, תביא כך, תביא כך, ילוו לך. ריבית נמוכה, טובה. עלה בבניין, ילוו לו את הכסף. לבא מהם, אמר, אני אף פעם לא הייתי באזריאלי. אני עלה לגג למעלה, לראות הנוף. עלה למעלה, הסתכל הכל, פתאום טק, נסגרה הדלת, דלת דחיפה. דופק, דופק, פתחו לי, פתחו לי, פתחו לי. שמש, חם לו. עומד בחוץ, צועק, הצילו, הצילו. אף אחד לא רואה אותו, אף אחד לא שומע אותו. אוטובוסים, רכבות, אנשים, כולם רצים, חיים את החיים שלהם. מי רואה אותו בכלל? והוא צועק, הצילו, הצילו, הצילו. תציל אותי. אף אחד לא הציל אותו. אמר, טוב, אני אזרוק איזה 100 דולר, אולי מישהו ירים את העיניים, אני אסמן לו, תציל אותי. זרק 100 דולר. אדם הולך ברחוב, רואה 100 דולר, וואי, איזה יופי, לקח, שם בכיס, הולך. מה זה, זה? זרקתי לו שיסתכל עליי. זורק את 100 דולר השני, השלישי, העשירי. אמרתי, יגמר לו כל מה שהוא לבא, אבל פחד למות, צועק, תצילו. אנשים מסתכלים על הרצפה, רואים 100 דולר, וויטי, זכיתי, שם בכיס, הולך. שם לב, שאף אחד לא מסתכל עליו. התחיל לצרוח יותר. זרק את החליפה שלו. מה שהוא רואה עם חליפה, משכים ללכת. ראה שיש שם אבנים בצד, שכנראה נשארו מהבנייה שבנו שם, שיפוצים, אבנים כאלה. התחיל לזרוק אבן ראשונה, אך, בן אדם כרוטף בראש, מיד מסתכל למעלה, אבן שנייה, הלו, מי שם זורק? הזמינו משטרה, פרצו, אמרו לה, תעצור, אמר, תודה רבה שאני אעצור, כמעט מתתי. נעלו אותי פה למעלה באזריאלי. אומר, אני זרקתי כסף, אף אחד לא ראה אותי. רק זרקתי קצת אבנים, כולם חיפשו מאיפה זה הגיע. זה משל, ומה הנמשל? הקדוש ברוך הוא זורק לנו בריאות, הקדוש ברוך הוא זורק לנו ילדים, הקדוש ברוך הוא זורק לנו פרנסה, זורק לנו חיים טובים, מפיל עלינו הכל. אף אחד לא מסתכל על הקדוש ברוך הוא. ילד זה מובן מאליו, בריאות זה מובן מאליו, קמתי הבוקר זה מובן מאליו, אכלתי מובן מאליו, לא ביום צום, ביום רגיל, הכל מובן מאליו. לפעמים שהקדוש ברוך הוא רוצה שנסתכל אליו, הוא זורק לנו קצת אבנים. שנסתכל עליו, שנתקן את המעשים שלנו. ירמיה הנביא. הקדוש ברוך הוא מצווה אותו, אני קורא לכם את זה בירמיה עולם מדבב. הוא
אומר השם יתברך לירמיהו, ויהי בשנה הרביעית לו יקים בן איש ליונדב בן רחב עומד לפני יושיהו מלך יהודה. היה הדבר הזה לירמיהו מאת השם למור. יויקים לא היה מלך הרבה זמן. אומר לו ירמיה, הקדוש ברוך הוא לירמיהו, תעורר את עם ישראל, למה הם לא מסתכלים עליי? הם עוברים על שבתות, לא חרבה ירושלים אלה שחיללו בשבתות, בטלו באנשי האמנה, כבר לא מדברים אמת. לא חרבה ירושלים, ישבו גדול לקטן, מי זה הרב הזה? כל אחד. לא חרבה ירושלים אלה שחיללו בשבתות, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה. לא מסתכלים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, קח מגילת ספר וכתבת אליה את כל הדברים אשר דיברתי אליך על ישראל ועל יהודה ועל כל הגויים מיום דיברתי אליך מימי יושיהו ועד היום הזה. עוד מהמלך הראשון שהיית בזמנו ירמיהו, תכתוב בבקשה את כל הנבואות. והמגילה הזו נקראת מגילת איכה, קראנו אותה היום, קראנו אותה גם בלילה וגם ביום. אולי ישמעו בית יהודה את כל הרעה אשר אני חושב לעשות להם למען ישובו איש מדרכו הרעה. וסלחתי לעוונם ולחטאתם. אולי בית יהודה יתעוררו ויתקנו את מעשיהם. אבל ירמיהו לא יכול לכתוב. ירמיהו זרקו אותו בכלא. לא רצו לשמוע את הנבואות שלו. להיות צדיק ולנבא נבואה זה לא דבר קל. ישעיהו הנביא אומר, גבי נתתי למכים לחיי למורטים. הייתי עומד בהר הבית, אומר נבואות, היו באים אליי, נותנים לי מכות בגב, היו אומרים לי, ישעיהו, איזה זקן יפה יש לך, מושכים לי את הזקן. פניי, אומר ישעיהו הנביא, היו מלאות כלימות ורוק, היו מתקרבים אליי, אומרים לי, ישעיהו, יורקים לו בפנים. עם ישראל. בית ישראל, בית יהודה, מי שהגיע לשם. אותו דבר זכריה, רצחו אותו. לא רצו לשמוע את הנבואות שלו. ירמיה הנביא, זרקו אותו לכלא, לא רוצים לשמוע אותך. אתם יודעים למה הדבר דומה? הבן אדם נוסע ברכב. פתאום רואה אור אדום, יש לך בעיה במנוע. רואה אור אדום, נגמר לך השמן. רואה אור אדום, יש לך בעיה בקרבורטור, בעיה בדלק. יש בן אדם, רואה נדלק לו אור אדום. זה מכונית באחריות. חבל להרוס את המנוע. תעצור בצד. תקשר, תזמין טכנאי, תזמין מוסכניק, לך תחנה דלק, לך למוסך שלך, יגידו לך, אדוני, חסך כך, חסך כך, חסך כך. אבל יש בן אדם, יש לו נוריות הזרה, הוא לא מסתכל עליהם. הוא שם איזה דף, לא רואה כלום. שם את המוזיקה פול ווליום בשביל לא לשמוע. מה, אתה דוחה את הקץ? השם אלוקיכם אמת, אנחנו אומרים בקריאת שמע. זה כתוב במזוזה שקדוש ברוך הוא שמח בעם ישראל, העם הזה יישב בארץ, ואם חלילה לא, ועבדתם מהרם על ארץ הטובה. וכל מי ששומע אותנו זה יהודים. אנחנו מאמינים בתורה, מאמינים בדברי הנביאים. עולים בבית הכנסת, אומרים בדבר אחד מדברו אחור לישוב ריקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה. אז במקום להקשיב לירמיהו, לשאול אותו, ירמיהו, מה אתה אומר? קורא לו יויקים, היה זמן קצר מנהיג ישראל. מה אתה אומר? מה, צריך לתקן את המעשים שלנו? בסדר, בוא נתקן את המעשים שלנו. במקום זה זורקים את ירמיהו לכלא, לא רוצים לשמוע אותך. אתה פנאט, אתה קיצוני. ירמיהו קיבל ציווי עם הקדוש ברוך הוא, תפרסם את מגילת איכה. אני לא יכול. אין לא יכול, יש לא רוצה. הוא קורא לברוך בן נריה, ויקרא ירמיהו את ברוך בן נריה, ויכתוב ברוך מפי ירמיהו את כל דברי אדוני אשר דיבר אליו על מגילת ספר. ברוך בן נריה נמצא מחוץ לכלב, ירמיהו אומר לו הכל בעל פה, איכה? קראנו את זה היום, וירמיהו בברוך כותב איכה. ישבה, ישבה, בדד, בדד, העיר, העיר, הבת ים. היו צרי על הראש, השיבנו השם, אליך ונשם, מכתיב לו את הכל.
ואז הוא אומר לו, תשמע, הקדוש ברוך הוא ציווה שאנחנו נעמוד בבית המקדש ונקרא את המגילה. ויצווה את ירמיהו את ברוך לאמור, אני עצור, לא אוכל לבוא בית השם. ובתה אתה וקראת במגילה אשר כתבת מפי את דברי אדוני באוזני העם בית אדוני ביום צום, וגם באוזני כל יהודה הבאים מעריהם תיקראם. אולי תיפול תחינתם לפני אדוני וישובו איש מדרכו הרעה, כי גדול האב והחמה אשר דיבר אדוני אל העם הזה. אומר ירמיהו, אני עצור, אני לא יכול לצאת החוצה, אבל תלך אתה לבית המקדש. אולי תצליח לעורר אותם. אולי. כי חלילה וחס, גדול האב והחמה אשר דיבר השם אל העם הזה. בעברית, הקדוש ברוך הוא לא צוחק אתכם. אדון עולם אשר מלך, אל תגיד אדון עולם, אלא תגיד האדון הנעלם. האדון הנעלם של העולם הזה מסתיר את פניו מאיתנו. אשר מלך בכתרם כל יציר נברא, האדון הנעלם הזה הוא מלך שהוא מסתיר את עצמו. כי אם המלך הזה היה גלוי, האדון עולם לא היה אדון נעלם, אלא היה אדון גלוי, כולם היו עובדים אותו, אבל הם לא היו צדיקים. אם האדון הנעלם היה גלוי, אם אדם היה עושה מצווה ונהיה מיליונר, או עושה עבירה ונענש, לא היה צדיק ורשע בעולם הזה. את הצדיקים של עם ישראל ביזו, צחקו עליו. הפוך, נביאי הבעל, נביאי השקר, קיבלו כבוד גדול מאוד. כבוד גדול מאוד. מי שיסתכל בספר עמוס, ירובעם בן נבט, הרס את המדינה. עמוס הנביא מנבא. מגיע כהן בית אל, המציע כהן בית אל, שהיה נביא שקר, ואומר לעמוס, לך לך חוזה, ברח אל ארץ יהודה, תאכל לחם, שם תנבא, אל תגיע לבית אל. הוא מכנה אותו חוזה, לך לך, נביא, יתנו לך, יזרקו רק כמה פירורי לחם. אומר לו עמוס, אני אומר בעל פה, לכן אני מצטער שאני לא אומר דברים, ממש מילה במילה, אני אומר את הדברים מזיכרוני. אומר לו, לא נביא אני ולא בן הנביא אני. הקדוש ברוך הוא לקח אותי מאחורי הצון, לקח אותי, אני הייתי בוקר, הייתי בולז שקמים, הייתי מיליונר, אבל הקדוש ברוך הוא לקח אותי מאחורי הצון בשביל לנבא ולהציל את עם ישראל. הנביאים ידעו שהם הולכים לשלם מחיר יקר על המשימה שלהם. צדיקים של היום הם כמו נביאים. הרב זרחי, אתה שומע? צדיקים של היום. הרי מה היה עושה הנביא? אומר להם שני דברים. אחד, שיתקנו את מעשיהם. שניים, אומר להם, תראו, יש אסון שעומד לקרות. היום אדם עושה חצי מה שאומר הנביא. אסון שעומד לקרות, לא צריך להגיד לו. הוא יכול להדליק רדיו לראות את זה, לשמוע את זה. להדליק טלוויזיה לשמוע את זה. לראות עיתון לשמוע את זה. הם אומרים, גלוי, הנה אנחנו הולכים להשמיד אתכם. אבל הנביא אומר, צריך לתקן את מעשים שלנו. ויעש ברוך בן נריה ככל אשר ציווהו ירמיהו הנביא, לקרוא בספר דברי אדוני בית אדוני. ברוך בן נריה, היה לו פריבילגיה לעמוד ולשמוע אותו בטלפון, לשמוע אותו באינטרנט, לשמוע אותו בטלוויזיה, מאות אלפים. הוא הולך לבית השם. הוא הולך ללשכה של גמריהו בן שפן הסופר, בחצר העליון, פתח שער בית השם. וכל מי שמגיע ונכנס לבית המקדש, שומע את ברוך בן נריה, מקריא את מגילת איכה. דרך אגב, בחפירות בעיר דוד, יש מקום שנקרא בית הבולות. שם מצאו הרבה מאוד חותמות. בית הבולות, בולה זה חותמת. שם מצאו הרבה מאוד חותמות מבית ראשון. על אחת החותמות כתוב ברוך בן נריה. על אחת החותמות כתוב חזקיהו בן אחזה, מלך יהודה, מצאו את החותמת שלו. על אחת החותמות כתוב גמריהו בן שפן הסופר. החותמת. החותמות האלה עדיין קיימות עד היום. עומד שם ברוך בן נריה ומתחיל לקרוא את מגילת איכה.
איפה המלך? המלך יהויקים שהיה מלך לתקופה קצרה מאוד, הלך לבלות. העם שלך נמצא בסכנה, הנגב כבר לא שלך, הארץ כבר לא שלך, יוצא לבלות. איפה יצא לבלות? בבית החורף שלו. ארמון בית החורף שלו, ליד קיבוץ רמת רחל, מצאו את השרידים של הארמון הזה. ירושלים לא נפלה ביום אחד. ארץ ישראל נפלה אחרי יום העצמאות, ה-850 שנה של ארץ ישראל. המנהיג הראשון היה יהושע בן נון. יהושע בן נון, עתניאל בן כנז, שמגר בן ענת, ברק בן אבינועם, אהוד בן גרה, גדעון בן יואש, בהמשך את אלי, שמואל, שאול, דוד המלך, שלמה המלך. המדינה עמדה 850 שנה. תקופת השופטים הייתה 440 שנה, בית ראשון, מקדש ראשון היה 410 שנה. זאת אומרת, ירושלים נחרבת, מדינת ישראל נחרבת, זה לא רק ירושלים, מגלים את כל המדינה. אחרי 850 שנה, יום העצמאות ה-850, כשהירמיהו כותב, איך היא ישבה בדד, איך היא יכולה להיחרב, אף אחד לא האמין, אחרי 850 שנה. משה רבנו הוציא אותם ממצרים, יהושע בן נון מכניס אותם לארץ, מנהיג את עם ישראל בארץ ישראל, קבור מול אריאל בתמנת חרס. איך ישראל תחרב? מלך כמו דוד המלך, כמו שאול המלך, כמו שלמה המלך, אלה המלכים שהיו, כמו חזקיהו, איך היא תחרב? והיא לא נחרבה ביום אחד. הקדוש ברוך הוא מרוב אהבתו הגדולה אלינו, אותת לנו לאט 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 לאט. בהתחלה נפלה ירדן, עבר הירדן המזרחי. ראובן, גד, חצי שבט המנשה, בהתחלה. אחר כך נפל הגליל העליון, אזור שבט נפתלי. אחר כך נפל השומרון, בתקופתו של הושע בן אלה. הכל נפל. שכם, חומש, אריאל, הכל נפל. כל השומרון לא בידיים שלנו. אחר כך נפלה ארץ יהודה. זיף, כרמל, מעון, יוטה, חברון, בית לחם. אחר כך נפל הנגב, אזור ערד, הכל, הכל הלך. למה, כמה לקח התהליך הזה? מעל 103 שנים. סליחה, 133 שנה. אחר כך גלות החרש והמסגר, הגלו את הצדיקים מארץ ישראל. אנשים היו נוסעים אז בכביש 443, צד ימין וצד שמאל, זה כבר לא מדינת ישראל. היו נוסעים בכביש הבקעה, כבר לא מדינת ישראל. דרום הרי יהודה, כבר לא ארץ ישראל. היו מגיעים לנגב, כבר לא ארץ ישראל. הנגב כבר לא בידיים שלכם. היו נוסעים כביש 6 אז, כל מה שמצד מזרח, כבר לא ארץ ישראל. תסתכלו בדברי הנביא, לאט לאט. למה? כי הקדוש ברוך הוא כל כך אהב את עם ישראל. ניסה לאותת עליהם, ניסה לדבר על ליבם, שיבינו את הרמז. ברוך בן אריה עומד בלשכתו של גמריהו בן שפן הסופר ומתחיל להקריא את הדברים האלה, והדברים האלה מגיעים למלך. אני שומע שיש פה בלגן במרכז הר הבית. מגיעים השרים. איך קראו לשרים? שר ראשון קראו לו יהודי בן נתניהו, בן שלמיהו, בן קושי. נתניהו קראו לו. מגיע נתניהו הזה ואומר לברוך, מה אתם עושים? אתה לא מבין שאתה מסכן את עצמך? וישלחו כל השרים אל ברוך את יהודי בן נתניהו, זה השם שלו, בן שלמיהו, בן קושי, לאמור את המגילה אשר קראת בה באוזני העם, ככנה וידיך ולך, ויקח ברוך בן אריהו את המגילה בידו ויבוא עליהם, תגיע לשרים. נתניהו מבקש ממנו, קח את המגילה.
הוא מגיע לשרים, מבקשים ממנו השרים, תקרא עכשיו את מה שקראת, למה המלך יהויקים רוצה לדעת מה קורה שם. הוא מקריא להם. השרים אומרים לו, תשמע, קח את המגילה, לך תברח, אתה וירמיהו לפני שיהרגו אותך. הגמרא במועד קטן, בדף כ"ו, עמוד ב', עמוד א', סליחה, מספרת. הדברים האלה מגיעים ליהויקים, ויהויקים הלך תקופה קצרה מאוד, אבל היה מלך גאוותן. מה שעניין אותו זה החיים האישיים שלו, לא עניין אותו עם ישראל. ועל זה חרבה ירושלים. שבטלו אנשי אמנה, בטלו מנהיגים, שהם מוכנים לשכב על הגדר בשביל להציל את עם ישראל. כמו חזקיהו. בטלו. אני קורא לכם את זה בעל פה, אמרו ליהויקים, כתב מגילה, כתב ירמיהו מגילה. שואל מה כתב? איכה ישבה בדד העיר הבת ים. הולכת ישראל לחרב אחרי 850 שנה. מה אמר להם? אנא מלכה. העיקר אני בהנהגה, אני המלך, אני מבסוט. אמרו לו, מה אתה אנא מלכה? אבל אוטוטו לא לך מדינה. כבוד הרב, ערב עלי. אומר, אנא מלכה, אני מלך, מה אכפת לי? אליך המדינה, העיקר אני מקבל משכורת. עוד מה כתוב בה? אמרו לו, בחות יפקה בלילה, היהודים יפקו בלילות. אמר להם יהויקים, אנא מלכה, אני מה אכפת לי, אני מסודר. מה עוד כתוב בה? אמר, כתב ירמיהו, דרכי ציון אבלות. עם ישראל לא יוכל לנסוע, הכל סגר. אמר, מה אכפת לי, אנא מלכה, אני מסודר, מה אכפת לי, אליך המדינה, אני מסודר. מה כתוב בה? גלתה יהודה מעוני, היהודים עניים. אמר, מה אכפת לי, אנא מלכה, אני לא עני, אני עשיר, אני מלך. מה עוד כתוב בה, אומר יהויקים? גמרא מועד קטן דף כ"ו. היו צריה לראש. האויב, הוא יעלה האויב. האויב ינהל את המדינה, לא אתה. הגר שבקרבך יעלה עליך מעלה מעלה ואתה תרד מטה מטה, הוא יעלה ראש לרעיס, אתה תהיה לזנב. מי אמר את זה? אמרו לו ירמיהו, איפה זה כתוב? זה המשך, הוגה השם על רוב פשעיה. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב. לקח את המיד כדר הזכרות שבא ושרפן באש. במקום לתקן את המעשים שלו, השאיר את ירמיהו בכלא. הורי הוריד את כל היו"ד כ"ו כ"ה, הוא מאמין באלוקים, אין לו בעיה להגיד שם השם, זה רק שרף הכל, לא רוצה לשמוע את ירמיהו. זו הסיבה שחרבה ירושלים. מצד שני, בחר רבי יוחנן בן זכאי בבית שני ואמר, אשריכם ישראל, למה אשריכם ישראל? כי כמו שאנחנו מחזיקים בידיים מנגנון להשמדה עצמית, ככה הוא מחזיקים בתשעה באב מנגנון לגאולה עצמית. אם עם ישראל יצעק, מה אתה אומר? גם? נכון, נכון. גם מנגנון להשמדה עצמית, אבל גם מנגנון לגאולה עצמית. על זה אמר אשריכם ישראל. אומר את זה ירמיהו, השיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. בשנייה אחת יחדשו הימים שלנו כקדם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.